היכל התרבות תל אביב, נכס צון ברזל של התרבות הישראלית, הינו מרכז התרבות המוביל בארץ למופעים, לכנסים ולאירועים. עם השנים, בימת ההיכל הפכה למועדפת בקרב אומנים ידועים ומובילים בארץ ובעולם. המרכז, הידוע כמשכנה של התזמורת הפילהרמונית הישראלית, מארח מחזות זמר, מופעי מחול, הצגות תיאטרון, כנסים וועידות. האירועים, התערוכות, הירידים ואירועי הגאלה המעוצבים מלווים במזנוני אוכל ומשקאות המופעלים במתחמים השונים. אולם לואי, אולם הקונצרטים הגדול והמרכזי בהיכל התרבות תל אביב, הוא אולם ספון עץ המעוצב בסגנון אמפיתיאטרון, המבטיח ל-2500 הצופים בקונצרטים ובמופעים ראות מצוינת ואיכות שמע מעולה. מערכות הבימה ההידראוליות מאפשרות תצורות בימה רב-גוניות, והודות למערכות התליה המשוכללות והממוחשבות, מתקבל מענה מדויק המותאם לצורכי כל מופע. מאחורי הקלעים מצויים חדרי אומנים נוחים ומאובזרים. אולם צוקר, אולם המופעים מחדש, מכיל 400 מקומות ישיבה ומציע שילוב ייחודי של יוקרה ורב תכליתיות. אולם סלע, אולם ה-VIP, הוא מתחם האירוח האקסקלוסיבי שלנו. האולם מאובזר בריהוט סלוני ומציע למארגנים מטבח קצה, בר וישיבה סביב שולחנות, באווירה ייחודית. הצוות הקבוע והמיומן מבטיח רמת שירות גבוהה וניסיון רב בתמיכה בכל סוגי האירועים. בכיכר התרבות, רחבת הכניסה להיכל. גינת פרחים מטופחת במושמעת מוסיקת רקע, בריכה צפה ובתי קפה המשלימים חוויית בילוי ייחודית. במרחק הליכה מצויים מלונות בוטיק רבים ומקומות בילוי מובילים. היכל התרבות נהנה מנגישות רבה הן בתחבורה ציבורית דחופה והן ברכב פרטי. לרשות המבקרים עומד חניון תת-קרקעי ובו 1,000 מקומות חנייה, וממנו גישה נוחה לכיכר באמצעות מעליות ודרגנועים. היכל התרבות תל אביב ניצב בשורה הראשונה של מרכזי התרבות ואולמות המופעים המובילים בעולם. אנו מזמינים אתכם לחוויה אקסקלוסיבית ומהנה בהיכל התרבות תל אביב.